נשחק בכאילו, כמו שילדים אומרים, נכון? כאילו. אתה היום שר הביטחון, ועולה לממשלה ההצעה לספח את מעלה אדומים. הרי מעלה אדומים היא בקונצנזוס, וכולנו רוצים שמעלה אדומים תהיה חלק ממדינת ישראל בכל הסדר עתידי, בכל מצב עתידי. ומספרים לנו שעכשיו זו הזדמנות פז, כי המשטר, הממשל בארצות הברית השתנה, הוא יכול לקבל את זה ביתר קלות, ואולי בכלל צריך לזעזע קצת את המערכת פה באזור, כדי להראות שהזמן לא פועל לרעתנו, אולי אפילו פועל לטובתנו. מה אתה עושה בתור שר ביטחון? בתור שר ביטחון בישיבת ממשלה, שדנה בשאלה האם לספח או לא לספח את מעלה אדומים. אני חשבתי שאנחנו הולכים פה לדבר על המלחמות שהיו. תראי, אני בדעה שכל עוד שאנחנו, שהממשלה, נמצאת במוד של מסע ומתן. ואנחנו נמצאים במוד של מסע ומתן, גם אם המסע ומתן לא מתנהל. אבל הנכונות הזאת לנהל מסע ומתן קיימת, מוצהרת על ידינו. גם על ידי הצד השני, אנחנו פשוט לא רוצים את לא מוצאים את הבסיס המשותף כדי להתניע אותו, כדי לחזור אליו. ואנחנו נמצאים במוד של מסע ומתן. ולדעתי, כשאתה נמצא במוד הזה, לא צריך לנקוט בצעדים חד צדדיים. וסיפוח של... וסיפוח של מקום זה או אחר, עד כמה שאולי נראה רצוי, מבחינת הטווח הארוך, זה צעד חד צדדי.